השבת, זה יהיה פה שבת גדולה, זכותו של מורנו ורבנו רבי מרדכי שרעבי, שהוא היה נענה להשם בתפילותיו. אדם יבוא אליו, בדרך כלל, משהו לא רגיל בעולם. שהיה אומר, מוציא מילה מהפה שלו, המילה הייתה חותכת ועושה מה שצריך לעשות. זה היה פלא, אנחנו פה גדלנו, משאנחנו תינוקים, גדלנו פה, נולדנו פה. היינו רואים דברים, משהו להפליא, להפליא, להפליא. שהיה אומר איזה מילה, כך זה היה נהיה. אפילו אני זוכר יום אחד בא לפה איזה יהודי, והוא אומר לו, כבוד הרב, אני רוצה כבר ללמוד תורה, אני לא רוצה ללכת לצבא. מה אומר לו עליו? אתה מהיום לא תלך. הוא לא מבין מה הרב אומר לו. הוא אומר, מאותו יום באמת, אף אחד לא קרא לו. עבר שנה, שנתיים, 10 שנים, לא קוראים לו. התיק שלו נעלם, אומרים. אין. ככה זה, ככה זה היה בכל, בכל. אני באתי אליו, על הבר מצווה שלי, אני אומר לו, כבוד הרב, יש מלחמה, מה נעשה בבר מצווה? יש חושך בעולם. אפשר להדליק אור. הוא אומר, ביום בבר מצווה שלך, ידלק האור. ככה הוא אומר לי. ואז, אני הייתי יודע שכל מה שהרב אומר זה כך, זה לא מחטיא את המטרה. אין דבר כזה, לא. אז היו, הבר מצווה שלי היה אצל סבא שלי, בבית של סבא שלי. כי אצל מור אבי לא היה מקום. עשו אצל אבא שלו. אז הדודים שלי שמו פריסטולים על ה... אמרתי להם לא לשים פריסטול, למה? הרב אמר יהיה אור. הם שמו, אני קרעתי להם את זה. אמרתי להם, הרב אמר יהיה אור. טוב, יום לפני הבר מצווה, הם שמו עוד פעם. אמרתי לכם לא לשים, קרעתי את זה עוד פעם. הרב אומר, יהיה אור. מה אתה עושה? טוב, עכשיו, ביום הבר מצווה אני מתפלל פה. היה ערבי, מתפלל מנחה, עדיין לא אמרו להדליק אורות. אין הוראה. מתפלל ערבית, שעה 6, כמו עכשיו זה חושך, לא אמרו להדליק אור. מה נעשה? אמר, לא, יש לי זמן עד 7. אחר כך אני, הכל יהיה בסדר. אני עוד מאמין, יודע שהכל יהיה בסדר. שעה 7, הייתה פה שכינה ממול, אני שומע, היא זקנה, אז הרדיו שלה היה בקול. זה טיק, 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 אפשר להדליק אורות. ככה! כמו שאני אומר לכם, הכל זה היה, הכל היה ממש. מה שהרב אומר, זה ככה היה. אצלנו זה היה ברור כשמש. כשמש! ככה זה היה. כן. זה הכל פלא פלאות. אתה יודע, חמותי, עליה שלום, היא הייתה, לוקחת רבנית שרעבי על חשבונה בביוניות לכל מקום לדרוש. איפה היא צריכה לקחת דרוש, היא לוקחת אותה. הייתה נכנסת לרב, רוצה ברכה. אומרת לו, אני רוצה ברכה לבת שלי שתתחתן. אומר לה, את תדאגי, את. הבת שלך תתחתן עם הבן שלי. אומר, והיא חמותי בוכה, אומרת, איזה בן. לא מבינה מה הוא אומר. זה פלא, אה? ראית? בסוף היא הבינה, כן? זה פלא פלאות. כל מה שהוא היה אומר, היה אז מלחמת יום הכיפורים. לא יודעים מה היה פה, מלחמת יום הכיפורים. היה כל יום עומדים פה, לכל הפחות, אני לא מגזים, כן? 100 אנשים זה הכי פחות. עומדים נשים, בחיות, עומדות פה, ובתור. אצל הרב זה רגע אחת, זה לא יוצר. הכנסת אומרת, הבן שלה כך וכך, אומר לה, יבוא שבוע הבא, יום כזה. אחד אומר לה, הבן שלה כך וכך, אומר, השם ירחם! מי שאומר הרב, השם ירחם, סימן נפטר. מי שהרב אומר, מתי יבוא, יבוא. ככה זה היה! עכשיו, אלה היו יוצאים, אומרים, חבל שבאנו לפה.
למה? מה אומר הרב הזה? הם מוציאים אותה, למה? אין זמן. יש הרבה אנשים. יש אחד עומד בפנים, הרב אומר לו מה שצריך לומר, ואומר לו תצא החוצה, זה הכל. הוא לא רוצה לצאת. הוא אומר, רגע, אבל לא קיבלתי תשובה. מה? זה תשובה? זה תשובה. צא החוצה. עכשיו, אנחנו עומדים בחוץ. מעניין אותנו, ילדים, מה אמר לך הרב? הרב אמר לי, יבוא ביום הבא, תדעי לך, כך זה יהיה. זה לא כן, לא, כן, לא. כך זה יהיה. וכך זה היה נהיה. אין פה חוכמות. מי שאמרו לה, השם מרחם, אמר לה, השם מרחם עליך. צריך רחמים, אנחנו אומרים לה. טוב. ככה זה היה. היה הכל, אתה יודע, הכל. וגם, והוא כל הזמן היה לומד תורה. לא היה מתעסק בשום דבר בעולם. שום דבר. שום דבר. זה היה הכלל הגדול. שאדם כל הזמן לומד תורה. היה מקובל גדול, הוא נפטר לא מזמן. קראו לו רבי סריה דבלצקי. הוא היה פוסק גדול בבני ברק, וגם מקובל גדול, כן, כן. הוא היה גר כאן בשערי חסד. כשנולד לו בן, אז לא היה כמו היום אולם, זה... לוקחים מבשלת, אשכנזים הם לוקחים מבשלת, מביאים להם, בבית שלהם היא מבשלת, הם מביאים את החומר, היא באה לבשל, הרבנית של הרבי הייתה אחת מאלה. מבשלת, מה תעשה? למה? אין מה לאכול. היא הייתה מבשלת להם לברית ובוכה. אומר לה הרב, סריה דבלצקי, למה את בוכה, גברת? אומרת, בעלי, אף אחד לא יודע איזה גאון הוא, איזה כל הזמן לומד תורה. אין מי שיגיש לו, אין מי שיטפל בו. אני והוא לבד. ואין לנו מה לאכול. אומר לה, אני יש לי אמצעים, אני יכול לבוא, אני אראה. ראה שהוא באמת מקובל גדול וזה, אומר, אם כבוד הרב ילמד אותי קצת, אני יש לי אמצעים, היה להם את בלום, זה מרגרינה, כן, שהיה שלהם. אומר, אני יכול לטפל. הרב אומר, אני לא רוצה כסף, אתה רוצה תבוא תלמד, אבל הוא היה מסדר לרב, לרבנית, נותן לה, והיה לומד עם הרב. יום אחד הרב לומד איתו, באמת הוא יצא מקובל גדול, זה תמיד שהיה בורח מבני ברק, הוא היה בא לפה. אף אחד לא מכיר אותו בכלל. יודע שזה הרב, שומעים הרב סריה דבלצקי, אבל לא יודעים שזה הוא. היה בא לפה, יושב עם האברכים, כשהיה בחירות או מאומות בבני ברק, מהבחירות, מכל מיני דברים, היית רואה אותו פה יושב. הוא היה פה. היה אומר לי, את תגיד שזה אני. תעזוב אותי בצד. היה בא, הוא היה זקן מגולח, כמו שלך היה לו. קצת זקן, והוא כל הזמן לובש תפילין, אבל לא רואים את זה. מכסה את זה עם הכובע שלו, וככה יושב כל הזמן. לומד תורה, משהו מיוחד. אז הוא מספר שיום אחד, הרב אומר לו, והם היו לומדים, הרב אומר לו, תשמע, עוד איזה שעה, יבואו שני אשכנזים, עזוב אותם שילמדו איתנו, ואחר כך הם ילכו. טוב, לא אומר שיבואו. באו. שני אשכנזים ישבו, איזה חצי שעה, ושמעו קבלה והלכו. אחרי שהם גברו ללמוד, אז הרב סייד שואל אותו, מה העניין האשכנזים האלה? אף פעם לא היה, ומה? אתה ידעת מהתחלה שהם יבואו? הוא אומר, אלה שני נשמות. הם לא מהעולם הזה, שבאו מהעולם העליון, הם לא למדו קבלה, היו מזלזלים במי שלומד קבלה. הם באו לפה, הורידו אותם לפה, לשמוע לפה, שנתקן את מה שהם עשו. ועכשיו נהיה להם תוקון והם הלכו בחזרה. זהו, זה שני נשמות. זה הוא סיפר, הרב סריה. כן. דברים גדולים. אני הייתי אצלי, היה משיח כבר הגיע, כלומר, הייתי אומר, מי שלא בא לפה, הוא חסר לו בשכל. כן? איפה הוא? הוא לא רואה מה שהולך פה? מה, הוא לא יודע? יש פה כזה רבן גדול? אין דבר בתורה שהוא לא יודע. אין. הכל...